אחרי יום שכזה. אז... ולא אני יכול. אז אני בדיוק מצלמת לכם עכשיו סרטון שזה הודעה ממש מרגשת. אז ככה, נפתחת ההרשמה לתחרות ה-U-Camp ואני כל כך כל כך מתרגשת. למה? כי אני המנטורית החדשה בתחום הביוטי ואני אעביר לכם סדנה של 3 שעות ויהיה כל כך מרגש גם לפגוש אתכם, גם להיות איתכם, גם להרצות לכם ולדבר איתכם ולהעביר לכם נושאים שאני מאוד מאוד אוהבת וזה יהיה כזה כיף. כן, בואו נצלם את זה עכשיו, את הרשמי ו... יאס! מוכנים לראות איך הבחורה מתארגנת לאירוע במיוחד שהיא מצלמת את זה? מוכנים? אופה! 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 אז צילמתי לכם את איך שאני נראית עכשיו, כאילו איך התארגנתי, כי אני הולכת לבר מצווה של בן דוד שלי. 3 השלבים של ההתארגנות. 1, לבחור את הבגדים וזה לפעמים הכי קל, כי זה בר מצווה. לפני מיליון שנה לא הלכתי לבר מצווה. מה אני עושה עם החיים שלי? דבר שני, איפור. עשיתי פשוט איפור די קליל שאני חושבת שמתאים להכל, ותסרוקת כזאת, אני לא יודעת מה יצא לי, אבל זה נראה לי חמוד, אז... אני צריכה לסדר פה הכל, ועוד אני צריכה לערוך משהו. החיים שלי. ועכשיו לערוך. אני חייבת פשוט לערוך את זה. לפעמים אני כאילו מרגישה שהחיים שלי הם כמו במרוץ כזה. כאילו אני צריכה להספיק הכל, ואני לא יודעת בדיוק איך להספיק, כי אין מספיק שעות ביממה, ואין מספיק... אין מספיק שעות, אין מספיק ימים כדי שאני אספיק את כל מה שאני רוצה לעשות, ואני רוצה לעשות המון דברים. לפעמים אני אומרת לעצמי, טל, את יותר מדי רוצה לאכול את העולם. אבל אני לא רוצה לאכול את העולם, אני פשוט רוצה להספיק את כל מה שאני רוצה להספיק. זה הגיוני, לא? יש כל כך הרבה דברים לעשות, כל כך הרבה דברים שבא לי לחוות, והחיים כל כך קצרים, כאילו אני מסתכלת שנייה על זה שהתגייסתי בכלל. נשארו לי רק 9 חודשים, אפילו פחות, וזה פשוט לא יאמן. כי כאילו אני אומרת לעצמי, אני לפני כמעט 1.5 שנה התגייסתי. 1 שנה ו-3 חודשים. זה... סליחו לי. איך הזמן הזה טס כל כך מהר? אני אפילו לא שמתי לב, ואני עוד שנייה משתחררת, וכאילו... איזה יעדים שרציתי השגתי, ומה הדברים שאמרת לעצמי שיקרה בזמן הזה קרה. וצריך לנצל כל רגע, כי לא יודעים גם מתי זה ייגמר. אני יכולה פשוט מחר לצאת ואיכשהו לסיים את החיים שלי. דבר רע להגיד, אבל אלה החיים. אז אני מאוד מאמינה בלנצל את הרגע, אבל אני רוצה לנצל את כולו, ואני לא מצליחה. טל, תפסיק לדבר. החוצה מהשוק אני חושבת, החצאית מ-26 והנעליים, אני לא בטוחה לגביהם, נראה לי אני אחליף אותם. אז אנחנו נצא, ביי ביי ביי. רק שתהיו עדים לטרור שהולך לי בחדר. תראה בבלוג הבא.